הנה. היי אורן. מה שלומך? בסדר. אתה מאוד חתיך היום. מה? אתה חתיך היום. תודה. ליה, יש לך משהו להגיד? Good night. אנחנו שחר ודוד זה הרקורד. אוקיי, היי. אורן, היי. אורן, תענה לי, זאת שחר. מה יש לכם להגיד על המסע? ג'סי, וואו. אייל. לא, אולי אסור לנו להקליט. אייל. בוא